אז אחרי 1,000 סרטונים אני מניח שאתם מבינים שאני אוהב להתלבש שחור, אבל היום אנחנו הולכים גם להסתכל על השעון שלי שהתלבש שחור, וזה השעון חכם הכי טוב שאי פעם יצא לי להשתמש בו, ובאופן כללי גם השעון הבא שאני הולך להיות איתו מעכשיו ועד הודעה חדשה. בואו נתחיל בסקירה ואני אספר לכם בדיוק על ה-MST GTR2. אז מה קורה חברים, אני צביקה וברוכים הבאים לקופטריל. פה אני מסקר גאדג'טים ומספר לכם על החוויות שלי איתם, ואם אתם אוהבים דברים בסגנון הזה כמו שעונים חכמים, מוצרים חכמים, בית חכם ואפילו גיימינג, יש פה גם מזה, כן כן, זה הזמן שלכם להירשם לערוץ על ידי לחיצה על הכפתור האדום פה למטה, כדי שאני אראה אתכם בסרטונים הבאים. כל מה שאני עושה פה זה רק לדבר על הגאדג'טים שאני מזמין. אז אם זה מעניין אתכם, אני אשמח לראות אתכם בסרטון הבא, כי תאמינו לי, אני בונה מחשב גיימינג, אתם לא רוצים לפספס את העניין הזה. אבל עכשיו בואו נדבר רגע על מה שיש לנו פה על השולחן, זה ה-Amazfit GTR 2, השעון החדש מבית Amazfit, ותאמינו לי, כל כך הרבה פיצ'רים בשעון חכם לא ראיתי עד היום, בטח שלא ברמת המחיר הזו. סוף סוף הוסיפו פה כמה פיצ'רים ממש חשובים, כמו לדוגמה, החיישן שבודק את רמת החמצן בדם שלכם, משהו שהוא מאוד חשוב בהתחשב בתקופה האחרונה שרמת החמצן בדם לא תקינה, מסמלת שיש לכם איזשהו וירוס אם שמעתם עליו או לא. בנוסף לזה, השעון קיבל שדרוגים ענקיים בנראות, שדרוגים ענקיים במערכת ההפעלה שנדבר עליה ממש אוטוטו, הסוללה שלנו עדיין מחזיקה המון זמן, ומערכת השמע פה השתדרגה בטירוף, כאשר יש לנו סוף סוף יכולת לנהל שיחות דרך השעון עצמו. אנחנו יכולים לענות לשיחות, אנחנו יכולים גם לאחסן מוזיקה ולנגן אותה על ידי שימוש בספיקרפון עצמו, ואנחנו אפילו יכולים לדבר לשעון כדי לבצע פקודות מסוימות, וזה רק חלק מהפיצ'רים החדשים. ה-GTR 2 גם לקח את כל הפיצ'רים של ה-GTR 1, אז אם התרגלתם למערכת ההפעלה שלו, ואם התרגלתם לאפליקציות מסוימות, כמו לדוגמה המצאה את הטלפון ודברים אחרים שיש בשעון הזה, יהיה לכם את הכל ב-GTR 2, אתם פשוט תרגישו בבית. השעון הזה מגיע אלינו מבסט מובייל, כאשר היבואן הרשמי פה, חטי יוד, הוא למעשה היבואן שמביא את זה לארץ. זה אומר שיש את זה בארץ, ברשת בסט מובייל, אתם יכולים לבוא, לקנות את זה במחיר הוגן, וליהנות מהשעון שאני למעשה נהנה ממנו מעכשיו ועד הודעה חדשה. אז עכשיו אני רוצה לספר לכם על החוויות שלי עם השעון. אני משתמש בשעון הזה בלי הפסקה בחודש האחרון, ואני חייב להגיד לכם, השדרוג פה הוא באמת משמעותי. הפיצ'ר המרכזי שאני חושב שלי עשה את זה, זה הנושא של לענות לשיחות. כי הגעתי להרבה מאוד מצבים שבהם לא היה לי את האוזניות, אבל קיבלתי שיחה ממש חשובה ולא יכולתי כרגע להתעסק עם הטלפון. באותו זמן, לדוגמה, כל מה שהייתי צריך לעשות זה ללחוץ פה, אפילו פעם אחת לחצתי עם האף, כי זה עדיין מוליך, ואז עניתי לשיחה דרך הטלפון, דרך השעון. זאת אומרת, זה היה משהו ממש אינטואיטיבי. השעון מתקשר עם הטלפון על ידי בלוטוס. זה לא איזה דיגיטל סים או משהו כזה שכל הזמן לצורך העניין מהווה עוד טלפון. זה פשוט כמו אוזנייה רגילה, ואיכשהו אנשים בצד השני עדיין שומעים אתכם כמו שצריך. אז מהניסיון שלי, המערכת של השיחות טלפון פשוט עובדת פה מצוין. אגב, בספיקר אפשר להשתמש גם להשמעה של מוזיקה, ואנחנו תכף גם נעשה את זה ביחד. הצג שלנו על השעון הוא בגודל 1.39 אינץ', והוא למעשה Color AMOLED Display. עם חיסות פיקסלים של 326 פיקסלים לאינץ', אתם תוכלו לראות באופן מאוד מאוד ברור וחד את כל מה שמוצג לכם על השעון, בין אם זה האפליקציות השונות או ה-Watch Face, שזה המסך הבית שלכם בשעון. את מסך הבית הזה כמובן אתם יכולים להחליף מתוך השעון עצמו, וגם על ידי שימוש בטלפון, אבל אחד הדברים המעניינים זה שגם אחרי שאתם בוחרים מסך בית מסוים, אתם יכולים להגדיר ספציפית מה יהיו הרכיבים בו, ולהתאים את מסך הבית עם הנתונים שהכי מעניינים אתכם. אז עשיתי רגע אנבוקסינג זריז, וחוץ מהשעון עצמו יש לכם כמובן את המטען שמתחבר באופן מגנטי לשעון, והפעם זה נראה שהם שינו אותו קצת כדי שבאמת יהיה הרבה יותר קל לחבר את הבייס הזה או את הבסיס הזה לשעון עצמו. חוץ מזה אנחנו מקבלים כמובן חוברות, ויש לנו גם את פתק האחריות שמגיע לנו מקבוצת חטי יוד היבואן הרשמי, וזהו, זה כל מה שתקבלו פה. אחד הפיצ'רים הכי גדולים של השעונים של שיומי תמיד היה חיי סוללה. גם פה השעון הזה מגיע ל-14 יום חיי סוללה בשימוש רגיל, אבל אני אפילו אוהב להוריד את זה עוד יותר ולהגיע למשהו כמו שבוע אם אני מפעיל את ה-Always On Display. זה למעשה אומר שהשעון תמיד מראה לי מה השעה, לא משנה אם עכשיו אני מסובב את מפרק כף היד שלי או לא, וזה משהו שאני ממש צריך אותו. אז לא אכפת לי לאבד שבוע של חיי סוללה ועדיין להטעין את השעון פעם בשבוע. אבל באופן כללי אתם יכולים לחבות את ה-Always On Display פיצ'ר הזה, ופשוט ברגע שאתם תסובבו את מפרק כף היד, אתם תוכלו לראות שהשעון נדלק. זה פיצ'ר לדוגמה שיחסוך לכם עוד מהחיי סוללה, בערך 50%, אבל אם אתם שואלים אותי, אני הולך כל הדרך, תן לי את כל הפיצ'רים שיש, תן לי את כל החיישנים שיש, תן לי את כל המדידות שיש. הצלחתי להגיע לשבוע של חיי סוללה, גם אם הכל מופעל, זה אומר שבסוף השבוע אני שם את השעון הזה בטעינה, ברגע שאני מסיים את המקלחת שלי, אני לוקח את השעון חזרה,
וזהו, אני יכול להמשיך להשתמש בו לשבוע נוסף. מבחינת חיישנים, ה-GTR 2 מגיע עם חיישן שידע למדוד את הדופק שלכם במשך 24 שעות רצוף. בשעון הזה, הואמי יוסיפו את הביוטרקר 2, הדור השני של החיישנים שלהם, שיודע לתת לכם אזהרות מתי שכרגע הדופק שלכם הוא לא סדיר, או שהוא מגיע לרמה מסוימת שהיא מסוכנת, בזמן אימון. בלי קשר לזה, פיצ'ר אחד ענק נוסף שיש פה זה כמובן החיישן שידע להגיד לכם מה רמת החמצן בדם. אחת התכונות של הפיצ'ר הזה זה שהוא יודע לעבוד גם בזמן שאתם ישנים, ולומר לכם אם בזמן השינה שלכם הרמה של החמצן בדם תקינה. וכמו בדגם הקודם, יש לכם פה את מדד ה-PAI שידע להגיד לכם כרגע מה המצב הבריאותי שלכם באופן כללי. ולפי המספר הזה אתם תוכלו לדעת אם כרגע אתם במצב בריא, או אם אתם צריכים לשפר קצת את הפעילות הגופנית שלכם, או את מה שאתם עושים ביום יום. בשעון יש לנו גם את תכונות ניטור השינה שיאפשרו לכם לדעת בדיוק איך אתם ישנים. זה אומר שאתם תוכלו לפתוח את האפליקציה אחרי זה ולראות כמה זמן ישנתם Light Sleep, Deep Sleep או REM. זה מעולה לכל מי שרוצה לדעת אם הוא ישן כמו שצריך או אם הוא כרגע צריך לשנות משהו במיטה שלו כדי שהוא ישן טוב או באורך החיים שלו באופן כללי, כמו לדוגמה מדד הלחץ, שזה הפיצ'ר הבא שלנו. לשעון יש מדד לחץ. זה אומר שהוא מודיע לנו מתי אנחנו כרגע עמוסים מדי, או מתי אנחנו כרגע אולי צריכים לצאת לאיזושהי הפסקה כדי להוריד רגע את רמת הלחץ, שהיא נמדדת על ידי שימוש בכל הפרמטרים שדיברנו עליהם עד עכשיו. לכל מי שאוהב להיכנס עם השעון למים, אני לא כזה, אני אוהב לשטוף פנים במקרה הטוב, אולי להתקלח מדי פעם עם השעון, לא יותר מדי. אז יש לנו פה שעון שמדורג ב-5 ATM חסינות מים. זה אומר שאפשר להיכנס איתו עד לעומק של 50 מטרים. הוא יודע לעבור את כל גופי המים שאתם תיכנסו אליהם עם השעון הזה, וזה משהו באמת אדיר למי שמסתובב הרבה בבריכות או שוחה וכולי, כי גם מצבי הספורט פה מאפשרים למדוד את הדברים האלו. ואם כבר מדברים על מצבי ספורט, ל-AMACI GTR 2 יש 90 מצבי ספורט מובנים, כולל מערכת Smart Recognition שתזהה באיזה מצב ספורט אתם. אז אני מסתכל רגע על נתונים של Amazfit לגבי השימוש בזמן סוללה, ואני חייב להגיד לכם שזה פשוט מטורף שאפשר לנהל שיחות טלפון מהשעון הזה. כי ברמת המחיר הזו אנחנו לא רואים יותר מדי שעונים שיודעים באמת לעשות את העניין הזה, וכמו תמיד אני גם שם לכם לינקים ועוד פרטים בתיאור של הסרטון פה למטה על השעון. אבל אני כרגע משתמש בו במצב שבערך נותן 7 ימים עם הכל מופעל, כל הפיצ'רים מופעלים. אני לפעמים שומע אפילו מוזיקה דרך הספיקר של השעון, שזה אולי לא הדבר הכי הגיוני לעשות, אבל אני עושה גם את זה. אבל אם אתם תבטלו את כל הפיצ'רים האלו, אתם תגיעו ל-38 יום של זמן סוללה. אני לא מאמין שאתם באמת תהיו שם, כי לפי דעתי, ברגע שתתחילו לחבר כל מיני אמצעים חיצוניים, וזה בלתי נמנע, כמו לדוגמה בלוטוס וכאלו, הזמן סוללה שלכם ירד למשהו כמו 14 יום. באופן כללי אבל, אם אתם עושים heavy usage כמוני, הנה הם אומרים, זה בערך 7 ימים, זה גם מה שאני קיבלתי, ובשיחות, סתם שתדעו אם אתם מנהלים שיחה, יש לכם 10 שעות שיחה עם השעון, אם אתם אשכרה הולכים לנהל את כל השיחות שלכם דרך השעון עצמו. ועכשיו אני רוצה לדבר על אחד הפיצ'רים הכי מרכזיים שיש לשעון הזה, וזה בעצם המיקרופון המובנה שלו. הוא מאפשר כל כך הרבה דברים. דיברנו על זה שאפשר לענות לשיחות. אבל עוד משהו שיש לנו פה זה מערכת שלמה שמאפשרת לכם לדבר אל השעון. לדוגמה, אם אני רוצה למצוא את הטלפון שלי, כל מה שאני צריך להגיד לשעון עכשיו זה, רגע, להפעיל אותו ואז Find Mobile. הוא מוצא את הטלפון שלי, הוא מרעיש בעצם מהטלפון שלי, ואז אני יכול ללכת למצוא אותו. לא הייתי צריך להיכנס למניו שיש פה, אגב, אם עושים עם האצבע למעלה יש קוויק מניו, ואז יש כפתור שאני פשוט יכול למצוא את הטלפון דרך התנועה של האצבעות שלי. אני פשוט יכול לדבר אל השעון והוא מזהה את זה לבד. דבר נוסף שיש פה זה את מערכת המוזיקה המטורפת, שסוף סוף מאפשרת לי להשאיר את הטלפון הנייד שלי בבית שאני עושה ספורט, אבל מי שמכיר אותי יודע שאני לא עושה הרבה ספורט, אבל אני כן יצא להליכה מדי פעם. אז לדוגמה, מה שאני אגיד עכשיו לשעון זה Open Music, והוא פותח למעשה את הפלייר שלי. אני עושה פליי, ולמעשה באותו רגע השעון מנגן, אני יכול להגביע את הווליום, אני יכול להנמיך את הווליום כדי לא לקבל תביעה על זכויות יוצרים. ועוד משהו שאני יכול לעשות עם המוזיקה פה, זה בסוף יש לנו פה אחסון על השעון. אני יכול לזרוק את המוזיקה שלי בשעון עצמו, אני יכול להגדיר פלייליסטים מסוימים ולשמוע אותם בזמן שאני הולך, בזמן שהטלפון בכלל לא עליי. אז אני מנתק את עצמי לחלוטין מהטלפון, מהday to day של השיחות האלו, בזמן שאני עושה ספורט, יש עליי רק את השעון ורק את האוזניות. האוזניות מתחברות כאמצעי בלוטוס לשעון. אוקיי, והשעון מתחבר לטלפון במידה ואנחנו נמצאים עם הטלפון עצמו, וזה פשוט אדיר, זה פיצ'ר אדיר שאני לא יודע כמה זמן חיכיתי לו, שסוף סוף אני אוכל לזנוח את
טלפון שלי בזמן שאני יוצא לספורט. דבר נוסף שיש פה ברמת ההתראות, זה שיש לנו באמת סוף סוף תמיכה מלאה בעברית, גם בלי שנשנה את השפת ממשק שלנו בטלפון. וזה משהו מאוד מאוד חשוב, כי לפני זה אם היינו רוצים עברית בהרבה מהשעונים של Huawei Amazfit, היינו צריכים לשנות את השפת ממשק בטלפון. אני אוהב שהטלפון שלי באנגלית, ועדיין אני מקבל סוף סוף עברית פה, עברית מלאה בהודעות שלי, בהתראות. אני יכול להיכנס להתראות שלי ולקרוא הודעות בעברית, וזה פשוט, אם אתם שואלים אותי, זה אדיר. אני סוף סוף לא צריך להתחיל לשנות שפות ממשק וכאלו. זה אחד הדברים שהכי אהבתי בשעון הזה, זה התמיכה המלאה בעברית. וזה די זה, חברים. הדבר היחיד שנשאר לנו זה לקבל שיחת טלפון ולראות איך אנחנו נשמעים. אוקיי, אז הנה השיחה הראשונה שלנו. אני מקבל אותה גם בשעון עצמו, ואני מקבל אותה גם בטלפון. השעון רועד, אגב, יש לי ניתוק, לשים למצב שקט או לענות. בוא נענה דרך השעון. אנחנו נרחיק את הטלפון. הלו, שלום. בסדר, מה נשמע? בסדר, מה קורה? תגיד, איך שומעים אותי? כי אני מדבר אליך מהשעון. שומעים אותך מעולה. שומעים אותי מעולה, באמת? כן, שומעים ממש טוב. אחלה, אז אני גם שומע אותך מעולה. יש לי פיצ'רים של ניתוק השיחה מפה, יש לי פיצ'רים של שינוי הווליום של הספיקר, אני יכול ממש להגביע או להנמיך אם כרגע זה נשמע לי חלש מדי או חזק מדי. ועוד פיצ'ר שיש לי פה במהלך השיחה, אם אני אחזור רגע אחורה, זה לשים על שקט, זאת אומרת, הוא לא שומע אותי, הצד השני לא שומע אותי עכשיו, ואני יכול להחזיר את זה אם אני רוצה שישמעו אותי. היה קטע שלא שמעת אותי, נכון אחי? נכון. יופי, כי אני שמתי שקט מהשעון עצמו, אם לדוגמה אני לא רוצה שהצד השני ישמע. אז אתה אומר שזה עובד אחלה? שומעים טוב? שומע רגיל, מעולה. יאללה, תענוג, תודה רבה. וזהו חברים, זה ה-Amazfit GTR 2, ותשמעו, אני יכול להגיד לכם שעד היום סקרתי הרבה מאוד שעונים, אבל זה בהחלט השעון הכי טוב שסקרתי אי פעם, בטח מתחשב ברמת המחיר לעומת הפיצ'רים שהוא נותן, ואם אתם מחפשים שעון כזה שסוג של עושה את הכל, אז לא נורד בתיאור של הסרטון, כי ה-GTR 2 הולך להיות השעון המרכזי שלי מהיום, ואני לאט לאט משתמש יותר ויותר בפיצ'רים שלו, ואני חייב להגיד לכם, וואו. דבר אחד, אחד שלילי, זה שחיי הסוללה יורדים. אמרתי את זה כמה פעמים בסרטון הזה, הם יורדים, הוסיפו פה המון המון פיצ'רים, עכשיו צריך להתאים אותו כל שבוע, אבל היי, תחשבו על זה שאנשים מתאימים שעונים אחרים כל יום, ואני לא מקנה בהם בכלל. זהו חברים, אני הייתי צביקה, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, אני שם לכם פה ממש לידי שתי סקירות שאני חושב שיעניינו אתכם, כולל הסקירה ל-Amazfit GTR 1, אם אהבתם את הסקירה הזאת, כדי שתראו עוד פיצ'רים שיש בפנים, שעברו כמובן גם ל-GTR 2. אני שם לכם את האפשרות לטוס איתי פה מסביב לעולם, אני בדיוק נחתתי באיראן, בערוץ גיימרדיל, שם אני עושה שידורים חיים של הטיסות שלי, תצטרפו אליי, זה מצחיק להלאה, תראו עד הסוף כי התרסקתי בסוף, וכמובן את האפשרות לראות אותי עושה את הסקירה הזאת גם באנגלית, יהיה לי ממש קשה לעשות את זה, ואני אעשה את זה בכל זאת, פה ברוטורדיל, אוהב אתכם ונתראה בסקירות הבאות, ביי ביי.